יום אחד היו שני סוחרים גדולים, עשירים גדולים, שהיו צריכים להפליג לתוך ממש הפלגה קצרה ממקום למקום. וההפלגה שלהם התארכה, במקום להגיע בבוקר שישי, הגיעו בערב שישי, ערב שבת יעני. הסוחרים האלה עכשיו שומרי שבת. המקום שהם נחתו בו, ירדו בו, אין שם הרבה יהדות. התחילו לבכות, מה נעשה, שבת, אבא, סליחה, מכילה. והתריעו בנו הלכה שלא עושים את זה ממש לפני שבת, סמוך לא עושים, ואבא מכילה, כמה לימד אותנו לקח, אבא סליחה, מה נעשה שבת קודש? טוב, אמרו, טוב, לפחות אני נמצא משפחה של שבת, אולי נמצא מישהו שייתן לנו קצת לחם, מים, אולי לישון, משהו. איך מזהים בית יהודי? מזוזע. פעם מישהו אמר לי דגל ישראל, אני לא אומר, אתה משוגע, אתה מבין? טוב, מזוזע. מגיע 4 דקות לכניסת שבת, בית עם מזוזה. יבוא. כן, כן, ייכנס. שלום. שלום. מה, איך אפשר לעזור לכם? בואו, כנסו. לא, לא, תקשיב. אתה יהודי, נכון? איזה שאלה. מזוזה על ביתך. שעריך, וזה. תתחיל, פסוקים להגיד לו. אמרו לו, מה? מה לא, כתבתם לזאת בית יחוב שעריך. הבנו, אתה יהודי נכון. הוא כתבתם, כל הבית יהודי. יש לי שאלה, מה? אוכל, שתייה, יש לך שבת? מה זאת אומרת, מה? הכל מוכן, פלטה וזה. מקום לישון יש? מה זאת אומרת, ברור. למה? אנחנו שני סוחרים עשירים מאוד. נתקענו, אין לנו מה לאכול ולשתות, אין לנו איפה לישון. אולי יעשה איתנו חסד? אני לא עושה חסדים. אמרו לו, אבל מזוזת ביתך או בשעריך וזה. אמרו, כן, זה מזוזה. אבל מעבר למזוזה יש פה עלות. איזה עלות? סעודת ערב שבת, כזה סכום. שחרית, סעודה שנייה, זה הסכום. סעודה שלישית, כעד המלך, זה הסכום. מלווה מלכה, זה הסכום, והשינה, זה עוד סכום, אה? כמה? אמר להם, זה הסכום. לא רוצים? יש עוד בתים? בלי... אין ברירה, הם תפסו עצבים עליו, אתה מנצל אותנו, נשמה. יהודי זה יהודי. כנסו באהבה. אני צריך לשלם. אכלו תסביך, אין ברירה, הוא אומר לו, תקשיב, זה נוכל, זה, אתה מבין למה שונאים יהודים? יותר כאלה. אלא. טוב, מה נעשה? הוא אומר לו, מה אתה מתעצבן? הוא אומר לו, אין ברירה, אין ברירה. מה, נשלם? למה אמרת שאנחנו סוחרים עשירים? למה הזכרת את המילה עשירים? למה עשית את זה? יהודי רואה עשיר, אז ישר, למה אתה עושה את זה? אמר להם, תקשיב, עוד דקה שבת, רוצים או לא? הוא אומר לו, תקשיב, רוצה או לא, כן או לא. לא להתראות. טוב, הוציאו, כן, מה זה ספרו לו? אמר, אני מבקש רק שהכל יהיה, שתבח שמו לעד. ספר, כנסו. הם נכנסו, שלום על ערב, ועל הרי השרת, ועל הרבד. הוא מתשאים, הוא אומר, הם מעצבים. היא מלך, מרשים, יש שם ניקח אותך, אומרים. טוב, הגיע סעודת שבת, העומר לא אומר לו, תקשיב, הזבל הזה, כמה שילמנו, תאכל, תאכל, תתפרק על האוכל. עכשיו, מה זה ישראלים? הכל כלול? הכי הרבה בל תשחית שיש בעולם. למה? הוא אומר, אני שילמתי מראש, אני אקח להם את כל המטבח. הוא לא לוקח מה שהוא צריך בכל כלול. הוא לא אומר, טוב, הכל כלול, מה, אני אקח צלחת שתיים. הוא לוקח את כל הצלחות, מעמיס. עכשיו, אשתו הביאה לו, אומר לה, למה, תביא עוד. הבאתי לך, לא, זה מרובב, זה וזה לא, תביא בנפרד. שילמנו על זה, אומר לה. עכשיו, הוא שילם 300 שקל, הוא לוקח למנון אוכל ב-7,000 שקל. אין לו. הכל כלול. או, הוא קיבל עצבים, מה אמר לו? תאכל, אנחנו גם רעבים, ימיים לא אכלנו. סעודת שבת, הם אכלו עד עלות השחר. אוכלים ואוכלים וקינוחים ואוכלים.
והוא לוקח אוכל ושם בצד בצלחות לחדר, ושתייה, ואומר לו, אני אראה לו מה זה, אני אראה לו מה זה, זה הוא יהודי, אני אראה לו מה זה יהודי. קמו בבוקר להתפלל, ארוחת בוקר, חמין, נשתבח שמו לאדור הכפח, אבל גם בכיס הוא שמי. קיצור, שתייה, הוא גם מוציא להם יין, אמר להם, תראו, המחיר כולל יין. הם שתו, התפרקו, אוכלים, שותים, שרים, מעפה לגמרי אלה. טוב, סעודה שלישית, מה השתבח שמו לעד, הם הקיעו. יוצא שבת, הוא מסתכל על החבר שלו, אומר לו, וואלה, באמא שלי, מסתולים, שיחקנו אותה. אז הוא אומר לו, איך שיחקנו אותה, מה הכוונה? הוא אומר לו, באמא שלי, מה חשבון שלי? מה ששתינו ומה שאכלנו יהיה לסובה. אומר לו, ומה שאותרנו, לא אותרנו לו כלום. לא תהיה לו ברכה, הוא אומר לו. הוא חשב לבוא עלינו, בנו עליו. נגמרה שבת, עושים הבדלה. הבדלה, ברוך המבדיל בין קודש לחול, בין ישראל להאמין, יש לי שום עושה, ברוך המבדיל, והם הסדלה שלהם, לא יודע להבדיל. יצא שבת, מסתכל להם היהודי ואומר להם, איך נהנתם? אומר לו, מה זה נהננו? מוציא את הכסף, אומר להם, קרו. אומר להם, אני לא צריך את הכסף שלכם. אומר, אני עשיתי חשבון כזה. אם אני אכניס אתכם לבית, אתם תתביישו. לא תאכלו, לא תשנו. אמרתי, אם אני אקח לכם סכום של כסף, אתם תאכלו ותשנו. אני ידעתי איך הראש שלכם עובד. אם אני אכניס אתכם פה בחינם, אתם תתביישו. מה שווה לי שתתביישו פה, לא תאכלו, לא תרצו. אמרתי, אני אקח להם כסף הרבה. הם יגידו אלה יהודים, הם יגידו, אני אקח לו מה שצריך כנגד. אתם תאכלו, אתם תשתו, אתם תתאפלקו. עכשיו כפרה עליכם, זו לשלום. אומרת התורה, היה זה יהודי שבעיירה שלו היה יהודי יחיד. אומרים רבותינו, מספרים את זה, שהוא היה ראש העיירה. במה זכה להיות ראש עיירה במקום של גויים? שכל יהודי שהיה עובר דרך העיירה לפניו היו שוחטים אותו. אבל מאז שהוא נהיה ראש, כולם היו נשמרים עד יום מותו, עד שחליפו אותו בתפקידו. אומרת, ומה זכה להיות ראש ולשמור על העם היהודי? שהיה מכניסם לביתו, ומאכילם ומשקם, ונותן להם מיטתם ומציאם באהבה ובעונג. זכה להיות ראש לגויים. יש לך הכנסת אורחים? אתה תהיה ראש של הגויים. אתה תהיה שומר ישראל אתה. למה? מה כתוב בכניסה לבית של כל יהודי? שין, דלת יוד. מה זה? שומר דלתות ישראל. ואם אתה לא מכניס ישראל לביתך, תוריד את היוד מהשין דלת יוד. מה נשאר לך בבית? שין דלת.